בימים האחרונים אנחנו רואים עלייה בפעילות ההתקפית היזומה של צה"ל בזירה הצפונית כדי להרחיק את חיזבאללה, להחליש את כוחו ולהחזיר את תושבי הצפון לבתיהם. מהבסיס הזה המריאו מטוסי הקרב שסיכלו את מפקדי כוח רדואן ובראשם את אברהים מקיל בדיוק לשם המטרה הזאת. חיל האוויר ערוך באופן מלא בהגנה ובהתקפה ופועל בכלל זירות הלחימה כדי להשיב את הביטחון לאזרחי ישראל.